בחדשות השבת. העברת הנשק האיראני שהסתבכה, פרטים חדשים מתקרית תקיפת מסעית הנשק של חיזבאללה והערכות הביטחוניות בישראל. בפעם ה-32 מפגנות נגד החקיקה בקפלן, מפגינים מתכוונים למחות גם השבוע מול הנופש של בני הזוג נתניהו בצפון. עוקף ישראל. עוד ביטול. מה יהיה עם הביטולים? בגלל המחירים, המתיחות והרפורמה, מלונאים ומסעדנים מדווחים על צניחה בתיירות הנכנסת בשיא הקיץ. חוץ מהקורונה שלא תיירים, שנה הכי גרועה זאת השנה הזאת. לראות את כל השוק פרוס לפנינו, כל הרוכלים יושבים בפתח החנות, ואין אף תייר. כאב בלי התיישנות. לפני שוק הראשון שלי מגיל 6, שכבתי במיטה שלי, הדלת נפתחה. הילדים והילדות שנפגעו מינית על ידי קרוב משפחה ומבקשים הזדמנות להתלונן נגד מי שתקפו אותם. אז מה, הוא פשוט ילך כאילו כלום? הוא לא יתחרנת על מה שהוא עשה? כי עברו מספר שנים מסוים? לא, ממש לא. הערב בפינת חוץ מזה, אפילו עובדי זום נדרשו לחזור למשרדים. האם רעיון העבודה מהבית הסתיים בכישלון? We're trying to get people out of their pajamas, getting them back into spaces that will make them not just productive, but feel more connected to themselves and their neighbors. בשיא פריחתה. נורית גלרון חוזרת לבמות עם עיבודים לשירים האהובים. כל עוד אני יכולה לשיר, כל עוד באים אנשים שרוצים לשמוע, אני אהיה שם. וגם בסיגה לחום, גשם של כוכבים. לקראת עוד עלייה בטמפרטורות, איפה אפשר לראות את מטר המטאורים שיגיע לסיוע הלילה. שלום לכם וערב טוב. שני בני אדם נהרגו בלבנון בעימותים בעקבות התהפכות מסעית של חיזבאללה. תושבי העיירה הנוצרית שם דרשו לדעת מה יש במסעית של ארגון הטרור, והצבא הלבנוני נדרש להתערב כדי להרגיע את הרוחות. הערב אנחנו חושפים שבתוך המסעית הזאת היה נשק שהוברח מאיראן. רועי קייס, נפתח איתך, אתה מפרסם את הערכה הזאת של גורמי ביטחון. נכון מאיה, אז לפי גורמי ביטחון במזרח התיכון, החשד של התושבים בעיירה הנוצרית אל קחלה, סמוך לביירות, לגבי תחולת המסעית של חיזבאללה שהתהפכה ביום חמישי האחרון, היה מוצדק ובייחוד לגבי הכתובת שממנה הגיע הנשק הזה שהיה על המסעית. לפי הערכה של אותם גורמי ביטחון, בהסתמך על מקרי עבר והרצון של חיזבאללה, מדובר באמל"ח איראני שהיה מיועד להגיע לידיו של חיזבאללה. אין זה סוד שיש צירי הברחה מוכרים בין איראן לבין לבנון. לפי ניתוח שנעשה והפרסומים השונים, עולה שהנשק המדובר הוא נונטט. מדובר בהעברה שהתבצע דרך מרחב אזרחי לחלוטין בצורה מסוכן, ולכן עוררה זעם רב בקרב התושבים. עוד אנחנו יכולים לספר מאיה, שמי שאחראי להעברה הספציפית הזאת הם אותם גורמים מוכרים בתחום ההברחות בין איראן לבין לבנון דרך סוריה, ובראשם יחידת 4400 בחיזבאללה בפיקודו של החאג' פאדי, דמות מוכרת מאוד ששמה עלה לא אחת בהקשר הזה של העברות אמל"ח דרך סוריה מאיראן ללבנון. ולסיום נגיד שהאירוע הזה הביך מאוד את חיזבאללה, עורר זעם רב בקרב הנוצרים, בעיקר המתנגדים לו, ולכן בחיזבאללה מה שנקרא ניסו למזער נזקים, אחרי שהאירוע הזה אולי הבא עדות נוספת לכך שחיזבאללה הוא קצת יותר מגן איראן מאשר מגן לבנון. רועי, תודה רבה לך. תודה. אלה לא רק אזהרות ואיומים עליך, המהפכה המשפטית תשפיע על צהל. מפקד חיל האוויר ציין בסוף השבוע שהכשירות של החיל כבר נפגעת. במקביל, המצב מחריף גם בחיל המודיעין וחיל הים, וזה קורה ברקע האיומים והמתיחות הביטחונית שנמשכת בכמה גזרות. נפתח עם הכתבה של איתי בלומנטל. שלושה שבועות אחרי שעילת הסבירות בוטלה בכנסת ומאות טייסי מילואים בחיל האוויר הודיעו על הפסקת התנדבות, בצהל מודים כעת שכשירות החיל הולכת ויורדת. כשחיל האוויר יחזור להתאמן או צהל יחזור להתאמן בעומס מלא, אז יהיו בהכרח פחות אימונים, אבל זה שזה ספטמבר או אוגוסט או אוקטובר, זה משנה רק כי עבר עוד חודש בלי שעשינו כלום. ושהיכולת של צהל ואיתוך חיל האוויר יורדת. אנחנו מתייחסים לזה כאילו רק עבר זמן. עם מעבר הזמן הזה, הכשירות פשוט צונחת. זה דבר שקשה מאוד להחזיר אותו אחר כך. היום המודיעין מטריע, הצבא מטריע, ואומר, אולי הכשירות שלי תיפגע, והדרג המדיני מתעלם. זה עשוי להיות, עלול להיות, חס וחלילה, המחדל
של 2023. אתמול נפגש מפקד חיל האוויר, אלוף תומר בר, עם כ-70 קציני מילואים בחיל האוויר, בהם טייסי קרב, קצינים במטה המבצעי וביחידות הבקרה האווירית. מפקד החיל אמר להם, חיל האוויר קשיר, אך ישנה פגיעה שהולכת ומעמיקה. כל המידע שיש בידינו מועבר למעלה באופן קבוע. אני והרמטכ"ל מגנים השתלחויות באנשי המילואים. אין אף אחד שיכול להגיד אני מופתע. לא אני כאזרח. ולא מה שהרבה הרבה יותר חשוב, כבר ניתי המדינה, לא שר ביטחון יכול להגיד שהוא מופתע, ולא ראש הממשלה, ולא אף אחד מחברי הממשלה. דמוקרטיה! בשבועות האחרונים בצהל ממשיכים לאסוף נתונים על צבא המילואים, ומלבד חיל האוויר שבו הכשירות נפגעת במהירות, מזהים תהליכים דומים גם בצבא היבשה, בחיל הים ובאגף המודיעין בצהל. אין לי ספק שהמסרים שלו לא מקבלים את היחס הראוי, כי אם היו מקבלים את היחס הראוי, היו שר ביטחון וראש הממשלה עושים הכל כדי לעצור את התהליך המטורף הזה. אני משוכנע שהרמטכ"ל עושה כל מה שהוא יכול, ושגם מפקד חיל האוויר בעברת המסרים, אבל המציאות מראה שזה לא מספיק. המצב הולך ומדרדר. הדברים הם אף פעם לא כמו שהיו. אבל הדברים שנפגעו, אותם חייבים לשקם, וזה יהיה מאוד מאוד קשה. אני מקווה שאפשרי. לאורך זמן יכול להיות שהכשירות תיפגע. ואני יותר מודאג מהלכידות. יש איש אחד שאחראי על זה. איש אחד. וקוראים לו ראש הממשלה. המשבר בצבא המילואים עמוק וחסר תקדים. מעבר לכשירות המבצעית נפגעה גם הלכידות. המושג שייחד את אנשי המילואים במשך 75 שנים סביב ערכים משותפים, וכעת עומד למבחן בגלל המהפכה המשפטית והתנהלות הממשלה. חקיקות נגד החקיקה המשפטית התחדשו ברחבי הארץ, המחאות התחדשו, זה השבוע 32. יואב קרקובסקי, אתה במוקד המרכזי בקפלן, עם איום חדש ישן של המפגינים להשבית את המשק. כן, מאיה, אז אנחנו נמצאים כאן בצומת קפלן, כאשר מאחורינו יש כבר מאות רבות, אולי אפילו אלפים של מפגינים שמגיעים למרות החום הגדול, למרות חופשת אוגוסט, למרות העובדה שאנחנו בפגרת חקיקה, ואם היא תתחדש, ובכלל לא בטוח שתתחדש, זה יהיה בחודש אוקטובר. אבל המוחים כבר נערכים, מתי המאבק כבר נערך לסיטואציה שבה אולי ראש הממשלה והממשלה לא יכבדו את פסיקת בגץ, אם בגץ יחליט לפסול את החקיקה שהייתה לאחרונה, חקיקת ביטול עילת הסבירות. והם נערכים לשביתה כללית במשק. הם רוצים בעצם לגייס מגזרים רחבים מאוד בציבור על מנת להביא אותם להשבתה כללית, כדי לומר, יש כאן משבר חוקתי עמוק בין המדינה לבין אזרחיה, בין רשויות השלטון השונות, ואם ראש הממשלה לא מקיים את פסיקת בגץ, אז תהיה שביתה כללית. לשבוע הקרוב גם הערכויות שונות, אבל מה שמאוד מטריד את הקואליציה זה מה יהיה כאשר יתחדש מושב החורף של הכנסת. די ברור לקואליציה, מאיה, שהם יצטרכו לקדם את חוק הגיוס, ודי ברור לגורמים בקואליציה שההפגנות האלה שנמצאות כאן בקפלן יהיו גם בנושא חוק הגיוס בהמשך, ולכן כבר עכשיו ברור שחוק הגיוס כנראה יהיה זה שיקודם, אבל יתר הרפורמה, נכון לרגע זה, תוקפה, כי לא ניתן יהיה להתקדם במקביל. וגם לגבי חוק הגיוס, ינסו בקואליציה להביא לאיזשהו מתווה שיוכל להביא אל שולחן מסע ומתן גם את בני גנץ, כלומר להשתמש במתווה שגנץ עצמו יצר כשהיה שותף לממשלה של בנימין נתניהו והחרדים בסך הכל לפני שנתיים וחצי. ההפגנה כאן עוד מעט תתחיל, אתם תחזרו אלינו בהמשך, חזרה אלייך לירושלים, מאיה. כמובן, תודה רבה לך יואב, עוד נחזור אליך כמו שאמרת בהמשך, אבל עוד לפני הכנס הבא, העיניים של המוחים הן כבר לשבוע הבא, ולעוד חוף נופש של בני הזוג נתניהו בצפון. הדס גרינברג, גם הוא לא כבר מתוכננות מחאות נרחבות. נכון, ערב טוב, מאיה, כאן מקפלן. אז ראשי המחאה כבר נערכים לקראת השבוע הקרוב, כאשר הם צפויים להתמקד כבר החל ממחר בעובדה שראש הממשלה נתניהו ורעייתו שרה צפויים להגיע לנופש במושב רמות. אנחנו זוכרים, מאיה, את הנופש השבוע של ראש הממשלה נתניהו בנווה עתיב, את ההפגנות במקום, את האוהלים. אז גם השבוע הזה בנופש של ראש הממשלה נתניהו במושב רמות צפויים המוחים להפגין שם במושב רמות. זה צפוי להתחיל מחר סמוך לשעה 18:00, אז יגיעו ראשוני המפגינים, אבל ביום שני הם טוענים שצפויה המסה הגדולה ביותר שצפויה למחות גם בכל שעות הלילה,
וגם את האוהלים שראינו השבוע בנווה עתיב, אנחנו צפויים לראות סביב, ואם יאפשרו להם גם בתוך מושב רמות. ההפגנה הזאת צפויה להיערך ממחר בערב עד ליום רביעי, אז ככל הנראה יום רביעי זה היום שבו נתניהו צפוי לסיים את הנופש שלו שם. ראשי המחאה טוענים שהם ככה נמצאים בקשר ישיר עם תושבי רמות שתומכים בהם בהפגנה הזאת, הם מתואמים מולם. ואם הזכרתי מאיה עם תושבי רמות, אז לא מעט מהם מוחים על ההגעה של נתניהו למושב בתחילת השבוע. הם טוענים שזה צפוי, כל סידורי ההבטחה כמובן צפויים לפגוע בפרנסה שלהם השבוע במושב רמות, שזה מושב חקלאי, יש לו מעט בתי אריזה, ועכשיו זה בדיוק שיא קטיף המנגו. הם טוענים שכל המחסומים וכל החסימות של היחידה להבטחת אישים צפויה לפגוע בפרנסה שלהם. הם מבקשים לפתור את הבעיה הזו. אנחנו יודעים שכבר ביומיים האחרונים, עוד ככה לפני ההגעה של נתניהו, מאות מחסומים פרוסים גם בתוך מושב רמות וגם בפעתה, וכאמור מושב רמות צופה לכינרת, אז זה מבחינת תושבי רמות עשוי להוות בעיה גדולה מבחינתם. אם מסתכל קצת יותר קדימה לכיוון יום שישי הקרוב, אז צפויה מחאה גם כמובן של ראשי המחאה לקראת השקעת פתיחת הקו האדום של הרכבת הקלה. נכון לכרגע ספק אם זה יקיים בתל אביב, רוצים אולי בליכוד יותר לעשות את זה במעוזים שלהם, פתח תקווה, אולי בבת ים, איפה שהקו האדום משיק. עדיין לא ברור איפה זה, אבל ראשי המחאה אומרים בבירור, אנחנו נהיה ונגיע באומננו, לא משנה איפה תתקיים ההשקה של הקו האדום, נגיע למחות בגלל כאמור שנתניהו בין היתר יהיה שם. אז זה לפחות הצפי לשבוע הקרוב, וכאן בינתיים בקפלן המונים כבר נמצאים, וגם לא מעט מגיעים כרגע בצעדה מדיזינגוף כאן לקפלן. תודה רבה לך הדס. איתות מסעודיה ברקע הדיווחים המתרבים על אפשרות לנורמליזציה עם ישראל. היום מודיעים בריאד על מינוי שגריר לרשות הפלסטינית. רועי קייס, נחזור אליך רגע עם הכוונה הזאת מאחורי המהלך הסעודי. כן, אז מהלך מאוד מעניין של סעודיה שמתרחש היום בירדן, כאשר השגריר הסעודי מהממלכה האשמית נאיף אסודרי מגיש את כתב האמנה שלו כשגרירה הראשון של סעודיה ברשות הפלסטינית, וכקונסול כללי בירושלים הוא לא יהיה מוצב שם, ימשיך לפעול בירדן, כלומר הוא לא יהיה שם בגדר שגריר קבוע. ובאמת הדבר המעניין שזה גם מתרחש, האירוע הזה מתרחש בשגרירות הפלסטינית ברבת עמון, כאשר הדיפלומט הסעודי מגיש את כתב האמנה ליועצו לעניינים דיפלומטיים של אבו מאזן, מג'די אל חאלדי. עכשיו, באמת האירוע הזה מתרחש כאשר כולנו מדברים בזמן האחרון על אפשרות של נורמליזציה בין ישראל לבין סעודיה בתיווך ארצות הברית, וייתכן מאוד שיש פה איזשהו איתות סעודי לאזור כולו, שהסעודים לא מתכוונים במגעים האלה לוותר בעניין הפלסטיני ועל הדרישות של הפלסטינים, וגם איתות שהם רוצים אולי לחזק את הרשות הפלסטינית. ויש פה עוד עניין, עצם העובדה שזה מתקיים בירדן מאיה, זה גם אומר שהסעודים והירדנים מתואמים בסיפור הזה. ואם דיברנו על תאום, אז מחר יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן צפוי להגיע למצרים כדי לקיים מפגש פסגה גם עם נשיא מצרים א-סיסי, גם עם מלך ירדן עבדאללה השני. אפשר להעריך שגם סוגיית הנורמליזציה בין ישראל לסעודיה תעלה במפגש הזה. תודה רבה לך רועי. בארצות הברית מדווחים שאיראן העטה את צבירת האורניום המועשר יממה אחרי שהודיעו על עסקה לחילופי שבויים בין טהרן לוושינגטון. דובר המועצה לביטחון לאומי אומר לכתבנו נתן גוטמן שכל צמצום איראני של העשרת אורניום מבורך, אבל לא מדובר בחזרה להסכם הגרעין. הנה הכתבה. ארצות הברית חוגגת את שחרורם העתידי של אזרחיה המוחזקים בכלא באיראן כבר שנים. Four Americans wrongfully detained in Iran have now been released on house arrest. ייקח עוד שבועות עד שהעצורים ישובו לאמריקה, אבל כעת מתרבים הסימנים ששחרורם הוא רק חלק מעסקה הגדולה יותר בין ארצות הברית לאיראן. I'm also not going to get into any of the details about what we're doing or engaged on because I don't want to jeopardize the completion of this process and the return home of our fellow citizens. דיווח אתמול בוול סטריט ג'ורנל מרמז שההבנות חורגות מעבר לעסקת אסירים תמורת הפשרת כספים. דר חוסוס אזאד סאזי מנבע תוקיף שוד איראן ואזאדי תדאד יא זנדאניאן כגיר קאנוני תבסוט אמריקה באזאד שוד אנד ביוניה י סאדר קארד. לפי הדיווח, איראן הפסיקה את פעולות העשרת האורניום לרמה גבוהה וגם החלה לצמצם את מאגרי החומר המועשר שכבר בידיה.
בבית הלבן בחרו אתמול להתאמם. I'm not in a position to confirm that the specific reporting, but look, any steps that Iran might take to slow down enrichment certainly would be welcome. התמונה המצטיירת היא של הבנות כלליות, לא פורמליות, בין וושינגטון לטהרן, מעין רצון טוב של שני הצדדים. אבל אנחנו מקשים, האם המשמעות היא חזרה לשיחות הגרעין? דובר המועצה לביטחון לאומי מתעקש שלא. Any efforts that Iran takes to halt or slow down or minimize enrichment is good. It's good for the region and welcome. But we aren't involved in any specific negotiations with Iran about where that goes from there. ישראל כזכור פועלת כל העת לשכנע את ארצות הברית שלא לחזור לשיחות הגרעין, והנושא יעלה גם בשיחות שיקיים השבוע השר רון דרמר, מי שהפך לשליחו של נתניהו לממשל עם בכירים בוושינגטון. ההבנות האלה בעצם עושות הקפאה בשני הצדדים. האיראנים עוצרים את ההתקדמות שלהם. הם כבר נמצאים מאוד מאוד קרוב מבחינת החומר. יש להם מספיק חומר ב-20% וב-60% ל-5-7 פצצות, אז לא יהיה להם ל-10 או ל-12, אבל הם עוצרים מאוד קרוב לסף. בינתיים בארצות הברית, בני המשפחות ממתינים בכליון עיניים לשובם של יקיריהם מהכלא באיראן. Just do what's necessary to end this nightmare and bring us home. Thank you. I know that they are desperate, that they are scared, and they feel like they've been forgotten. למשפחות זהו פתח ראשון לתקווה, אבל העסקה עם איראן חושפת את ביידן לממשלו לביקורת מצד הרפובליקנים שטוענים כי הייתה כאן כניעה. He's given $6 billion to Iran to take these hostages and move them to house arrest. They're not even being released. That's going to incentivize the Iranians to do this more in the future. הביקורת הייתה צפויה ואינה מרתיעה את הממשל, שנראה כרגע בשל יותר מתמיד לקידום הבנות שקטות מול איראן. נתן גוטמן, וושינגטון. נחזור להפגנות נגד המהפכה המשפטית שגם הערב מתקיימות גם בירושלים, ורד פלמן, את נמצאת שם ליד מעון ראש הממשלה. כן, נכון, מאיה, אז כפי שציינת, גם השבוע המחאה בירושלים, השבוע ה-30 כאן, ואולי גם במזג האוויר קצת יותר נוח מאשר בקפלן בתל אביב. המחאה, כמו בכל שבת, מתחילה כאן מאחורינו, סמוך למעון ראש הממשלה הרשמי וליד, לא הרחק מביתו הפרטי של נתניהו, והיא תימשך ליד בית הנשיא, כאשר שם צפויים אלפים, לראשונה גם מתחם פעילות לילדים, ועל הבמה תנעם גם עורכת הדין חנן אלסנה, שהיא מנהלת זכויות לנשים בדואיות בעמותת איתך מעקי, וזה אולי מה שמאפיין גם מאיה את המחאה כאן בירושלים, ערב רב של אוכלוסיות, חילונים, דתיים וגם בני החברה הערבית, וזה קורה כאן לא בפעם הראשונה, מאיה. ורד, תודה רבה לך. מחאת הרשויות הערביות בעקבות סערת הקפאת הכספים שנחשפה בכאן חדשות עולה שלב. הערב רן זינגר, ראשי הרשויות בעצם מאיימים שלא יפתחו את שנת הלימודים בזמן. כן, והאיום הזה, מאיה, הוא תחילה מחאה כדי למחות על הצעדים של הממשלה, על מדיניות הממשלה, נגד מה שהם רואים, מדיניות מכוונת נגד החברה הערבית, נגד האזרחים הערבים בישראל, כל מה שקשור להקפאת התקציבים. אבל גם מבחינת היכולת הכלכלית, ראשי הרשויות הערביות אומרים, אם אנחנו לא נקבל את המיליונים שאנחנו צריכים לקבל, לא נוכל לממן את פתיחת שנת הלימודים בחברה הערבית בעוד קצת יותר משבועיים, וזה מציק מאוד לרשויות הערביות, והן זקוקות מאוד לכסף הזה. כל הסערה הזאת, נזכיר, היא על רקע ההודעה של שר האוצר סמוטריץ', כי בכוונתו להקפיא את התקציבים האלה, בטענה שחלק מהכסף הזה מגיע לארגוני הפשיעה. מה שמעניין הוא שראשי המועצות הערביות עצמם אומרים, זה נכון, יש חשש אמיתי שחלק מהכסף הגדול שהמדינה מעבירה לרשויות הערביות עלול ליפול לידם של ארגוני הפשיעה. לכן ממשלת ישראל היא זו שצריכה לפקח על הכסף. אין לנו שום בעיה שתפקח תפקחו על הכסף. אין לנו בעיה שתפקחו על הכסף שמיועד לפיתוח של היישובים. אבל מה זה קשור לרווחה? מה זה קשור לתלמידים שצריכים לפתוח את שנת הלימודים או למורים שאמורים ללמד אותם? אנחנו זקוקים לכסף הזה, וזה כסף שאנחנו אמורים לקבל אותו בזמן הקרוב כדי שנוכל לנהל את החיים שלנו כשגרה. יש עוד נקודה אחת, בד בבד עם המחאה שמתכננים ראשי הרשויות הערבים בכל מה שקשור לפתיחת שנת הלימודים, יש גם כוונה שלהם לתבוע דיבה את השר סמוטריץ', כי הם אומרים, הדברים שהוא עושה עכשיו
הניסיון לקשור בין היישובים הערביים או בין הכסף שמגיע ליישובים הערביים לבין ארגוני הפשע ואפילו הטרור, זוהי הוצאת דיבה, וזה גם מעשה פוליטי ציני בתקופה הזאת. ועל רקע הדברים האלה, חבר הכנסת אחמד טיבי אומר לקרן אוזן אצלנו שהציבור הערבי תובע כולו את אלבונו אחרי האשמה הגסה הזאת, ההסתה הזאת נגד ציבור שלם. הנה. אין חברה שרוצה להיאבק בפשיעה יותר מהחברה הערבית, יותר מראשי הרשויות. אבל הניסיון הזה של לתייג חברה וכל הרשויות בתדמית הזאת של כאילו משתפים פעולה או שארגוני הפשיעה השתלטו עליהם ועל כל המכרזים, זה מעשה סטריאוטיפי גזעני. מימדי האסון בשריפות בהוואי רק מתחיל להתבהר. לפחות 80 בני אדם נהרגו, והתושבים שניצלו מספרים על מחדל מתמשך של הרשויות. האזעקות לא הופעלו בזמן, והם נאלצו להסתמך על דיווחים ברשת במקום על הודעות רשמיות. מיכל רשף עם התיעודים מההרס והעדויות. ג'ונה גרייס טומבוק ובני משפחתה לא ראו את האש מגיעה עד לפתח ביתם בעיר להיינה שבאי מאווי הוואי. בהחלטה של הרגע הם מצאו את עצמם נמלטים מהלהבות, ולב שבור השאירו הכל מאחור. משפחת טומבוק הם רק משפחה אחת, וחזו עם לא מעט מזל. השריפות בהוואי שפרצו במערב האי מאווי לפני כמה ימים כילו כמעט לחלוטין את העיר ההיסטורית להיינה. עשרות מתושבי הקהילה הקטנה הזאת איבדו את חייהם, ולמעלה מ-2,000 מבנים נהרסו. Devastation. Everything gone. בפקק הזה המתינו היום תושבי העיר בתקווה לחזור לראות מה עוד נותר מהבית שלהם. The police won't let us go to our home. You know, we lived in the same house for 50 years since 1971. So I wanted to go down there see if anything's left. מי שהצליח להיכנס ראה במו עיניו את ההרס. This town after hearing these nightmare stories, and it is worse than you can imagine. It looks like a World War II set, like a bomb went off here. All the family, we don't even lock our doors in our neighborhood. There's nothing here for us anymore. It was just devastating. עדיין לא ברור מה הצית את השריפות, אבל מזג האוויר היבש והרוחות החזקות ליבו את האש שהגיעה לבתים בתוך דקות. The fire sweeping across the western part of Maui, driven by strong winds fueled by a hurricane hundreds of miles away that initially kept firefighting helicopters on the ground. היו מי שניסו לברוח למים, אבל גם המוצא הזה, כך התברר, לא תמיד עזר. Hey, if anybody still out here, it's time to go! If anybody's still out here, it's time to go. I was the last one off the dock when the firestorm came through the banyan tree and took everything with it. And I just ran out to the beach and I ran south and I just helped everybody I could along the way. You gotta know when you can. בינתיים נראה שביממה האחרונה מזג האוויר משתנה לטובת התושבים, הרוחות נחלשות. הכבאים מדווחים שהם מצליחים להשתלט על מרבית השריפות, והמאמצים יופנו עכשיו לשיקום. There's no power. There's no internet. There's no radio coverage. הממשל בוושינגטון הבטיח לסייע, ויש במה. במאווי מדווחים על עלייה חדה בביקוש למזון ותרופות, וידוענים ואנשי עסקים נרתמו לסייע גם הם. MauiStrong.Hawaii.gov has brought more than $100 million already to the relief effort because of people like Mr. Bezos and others. השריפות בהוואי הן אסון הטבע הקשה ביותר שהיה שם בעשורים האחרונים. התושבים טוענים שהרשויות לא היו מוכנות לתרחיש הזה ולא הזהירו אותם בזמן. בשלטון המקומי יבדקו עכשיו אם בנוסף לכוח עליון היה פה גם מחדל שהוביל למותם של עשרות ולנזק שיקח שנים ארוכות לשקם. כתב האישום שהוגש נגד הגננת אילנה קובר מאלת מתאר מאות מקרי התעללות רק בחודשיים שתועדו. הערב כתבנו אסף פוזלוב משחח עם ההורים שנחשפים לעוד ועוד אירועים קשים, ועם הילדים שמתחילים לאט לאט לדבר
ולשחזר. רק נאמר שהתמונות שנשדר כאן הן קשות מאוד לצפייה. הנה. זו פרשת ההתעללות הגדולה ביותר שנחשפה אי פעם בגן בישראל. ובתיעוד הזה שאנחנו מפרסמים, מספרים בפעם הראשונה פעוטות מה עשתה להם הגננת אילנה בגן המוכר באילת. גמדים לי אוש. גם את הילדים הכניסה מים הראש? גמדי כי אוש, גמדי גם קקה. בתוך האסלה? קדימה. אוב אבוי. ומה עוד היא עשתה? גומה. איך היא עשתה לך, אילנה? אתה לא רוצה לדבר על זה, מאמי? מה היא עשתה? מרביצה את כל הילדים. מה אתה אומר? לכל הילדים היא מרביצה? כן, היא עשתה לי מרביצה בבטן. איך היא עשתה בבטן? תראה לי עכשיו. וואי. בתיעוד נוסף נראית הגננת ניגשת שוב ושוב לתינוקות שלווים ורגועים ומכאיבה להם בלי שום סיבה. טשטשנו את פניהם, אבל בצילום רואים איך מיד אחרי שהיא מניחה עליהם יד וצובטת או לוחצת, פניהם מתאבטות ומאדימות והם פורצים בבכי. במקרה הזה גם זה לא הספיק והיא דחפה את הבקבוק שוב לפה בצורה שזעזעה את ראש התינוק הקטן. במקרים אחרים, הגננת אילנה נצפית מטלטלת, מושכת ומפעילה את כל כובד משקלה על חסרי הישע, כמו על בובות סמרטוטים. ואם זה לא מספיק, מעט הפעוטות שכן מדברים, סיפרו על עוד מקרים קיצוניים שקשה אפילו לדמיין. בפנים? הרביצה לכל הילדים. באמת? איך היא הרביצה להם? ככה. אתה יכול להראות לי על היד מה היא עשתה? ככה? מה עוד? תראה לי איך היא עשתה עם הפה? עם השיניים? כן. הבן שלנו מספר לנו איך היא בזמן ההחלפה פשוט לקחה לאותו החבר שלו, לאותו הילד את הצוהר ודחפה לו אותו לפה בכוח. קשה להאמין שלמרות כל הפרסומים ועונשי מאסר בפועל זה עדיין קורה. על פי כתב האישום, פרשת הגננת אילנה קובר שברה שיאים של אלימות כלפי תינוקות ופעוטות רכים. כמעט 400 מקרים בחודשיים בלבד, כי זה היה טווח זמן המצלמות. המשפט עדיין מתנהל, אבל, וזו נקודה חשובה, פרקליטות הדרום לא העמידה לדין את הסייעות שנראות בסרטונים בעת ההתעללות, והן כעת חופשיות. וכשאין מענה מספיק או מהיר לטעמם, החלה תופעה חדשה, הורים שרודפים בעצמם את הגננות הנאשמות. אילנה קובר, הם כל המפלצות, בואו לפה, תראו מה יעשה לילדים שלנו. ההורים הגיעו מאילת להפגין עד למושב ליד אשקלון, שבו שואה אילנה במעצר בית. בני המשפחה של הגננת תקפו בגז מדמיע ובאבנים. ובמקרה אחר לאחרונה, הורים מחדרה הגיעו עד אשקלון לרדוף גננת אחרת. רק בשבועות האחרונים נחשפו פרשות חדשות בגנים. בירוחם, שם ההורים יצאו להפגנה ענקית ביחס לגודל היישוב. אז זה הרד, הוא כמעט בן שנתיים. לצערי הוא היה במוקד ההתעללות. וגם בחדרה נחשפה פרשה חדשה. מה כן עושה המדינה? שר החינוך קיש הודיע לאחרונה על ועדה, עוד ועדה, לבדיקת הכנסת מצלמות לגנים מגיל 3. אבל באילת, מרגע התפוצצות הפרשה, ההורים החליטו לא לחכות ולפעול אחרת. התאגדו, לא התביישו, סיפרו הכל, שכרו עורך דין ויועץ תקשורת. הם פתחו בקמפיין ובגיוס תרומות וצילמו סרטונים שלהם, מקריאים את כתב האישום המחריד. הנאשמת הטיחה ילדים על הרצפה ואל הכיסאות, הרימה פעוטות מיד אחת של הפרות וגררה אותם לאורך החדר או החצר. עשתה בפעוטות מעשה התעללות גופנית ונפשית. גיוס התרומות להמשך המאבק וטיפולים פסיכולוגיים לילדים ולהם, באתר ביאקטיב, בגוגל הורי גן הזוועות באילת. נראה שהמדינה עסוקה חודשים רבים רק בחקיקה משפטית, והוכיחה שכשרוצים אפשר לקדם כל נושא במהירות C. אבל אלפי הורים שכבר נפגעו, ואחרים שעדיין לא, שואלים, מי ידאג לילדי הגן? לפני זמן קצר, תאונת דרכים קטלנית בדרך חזרה מאילת, בת 6 נהרגה בכביש 90. אסף פוזאי לבתה מצטרף אלינו עם סימני השאלה שכבר עולים מחקירת זירת התאונה.
נכון, טרגדיה קשה מאוד. אב ושני ילדיו שהיו בדרך מחופשה באילת, הילדה נהרגה, עוד ילד אחד בן 9 נפצע קשה, ומועבר כעת עם אבא שלו במסוק לבית החולים סורוקה, אבא נפצע בינוני. מדובר בתאונה עצמית, וזו בעצם השאלה, מה גרם לאב להתהפך בצורה כזאת, לאבד שליטה? שוטרים במקום ביקשו ממנו לבצע בדיקת ינשוף, בדיקת אלכוהול, והוא סירב, לכן יש איזשהו חשב שעד כרגע שהוא היה תחת השפעת אלכוהול. זה ייבדק בבית החולים סורוקה כאן בבאר שבע ברגע שהם יגיעו. ולתוצאה של התאונה הזאת טרגית, ילדה בת השש נהרגה במקום, אחיה בן התשע במצב קשה, אב במצב בינוני. זה קרה בערבה ליד יודוותה, ליד היישוב סמר, וכאמור זירת התאונה נבדקת, הפצועים בדרכם לבית החולים. אסף, תודה רבה. גם מפכ"ל המשטרה כבר הגיע בשעה האחרונה לפקח על מוקד ההפגנה המרכזי בתל אביב. הדס גרינברג, האם הערב יש איזשהו חשש יוצא דופן לחיכוכים אלימים בין המפגינים לשוטרים? לא, נכון לשלב הזה אין איזשהו ככה היערכות שונה ממה שראינו גם בימי המחאה, מעט יותר סוערים. כרגע ההיערכות היא בדיוק כמו שראינו בשבועות הקודמים, בין אם היותר שקטים ובין אם הטיפה יותר חמים, נגדיר זאת כך. יש כאן מאות שוטרים. מפכ"ל המשטרה קובי שבתאי מגיע ממש לפני זמן קצר, נמצא כאן ביחד עם מפקד מחוז תל אביב ניצב פרץ עמר, קיבל ככה סקירה גם על ההיערכות כמובן של המשטרה כרגע במקום. מכתזיות נמצאות כמובן בפאתי היום, למקרה שהמפגינים ינסו לרדת כמובן לאלון, פרשים, יסמניקים, אחרי התמונות הלא פשוטות שראינו לפני כמה שבועות של אלימות משטרתית. כולם נמצאים כאן למקרה שהמפגינים כן ינסו לרדת ולפרוץ ולחסום את איילון. אבל נכון לכרגע מרבית המפגינים ככה לאט לאט מתכנסים כאן. יש כאן כבר עשרות אלפים שנמצאים כבר עכשיו בצומת. ההיערכות והדריכות של המשטרה עדיין נשמרת כמובן ברמה הגבוהה ביותר. הדס, תודה רבה לך. שיא הקיץ, שיא החופש, אבל איכשהו לא שומעים הרבה מאוד שפות זרות. מלונאים, מסעדנים מדווחים על צניחה בתיירות הנכנסת, והסיבות הן מגוונות. המחירים, המתיחות הביטחונית והרפורמה. וכן, זה רק אצלנו, כי בטורקיה ובקפריסין השכנות מספר התיירים הוכפל. הכתבה של מיכל וסרמן. הרבה אנשים היום, צריך לקחת בחשבון שזה גם אוגוסט. הקבוצות הגדולות, המסות של הקבוצות, לא באות בחודש הזה, זה חם מדי. אבל יחד עם זאת, אפילו שזה לא סיזן, עדיין יש פה פחות קבוצות ממה שהיינו רגילים בשנים קודמות. עוד ביטול. ומה יהיה עם הביטולים? כרגע יש לי הרבה קבוצות וגם בודדים של תיירים שהתחילו לבטל. כרגע אנחנו נמצאים בסביב ה-30% תפוסה של תיירות נכנסת, שזה סדר גודל של חצי ממה שהיה לפני הקורונה. הקורונה לקח זמן עד שהקורונה נגמרה ועד שההתאוששות של אחרי הקורונה, אבל אנחנו מוצאים שהקיץ הזה הוא בצורה קיצונית ושונה, קיץ שלא מגיעים לפה כמעט תיירים מחול. חודש אוגוסט, שיא עונת התיירות, אבל מלונות שהתבססו בעיקר על קבוצות מחול והיו אמורים להיות בתפוסה מלאה בעכו ובחיפה, כמעט ריקים. בנפגעים גם מסעדות שתכננו לארח עשרות קבוצות של תיירים. אני אגיד לך את האמת, תיירים מחול, אנחנו לרוב לא רואים הרבה תיירים היום. זה שונה השנה. השנה שעברה ראינו תיירות, שזה משהו היה 60% תיירות, 40% ישראלים. השנה הזאת אנחנו רואים יותר ישראלים, 80% ישראלים, 20% תיירות. לראות את כל השוק פרוס לפנינו, כל הרוכלים יושבים בפתח החנויות, ואין אף תייר. ככה זה כל הזמן, ריק. כבר שבוע, שבועיים, חודש. כבר שלושה שבועות, וזה רגיל לאוגוסט או שזה... יהיה טוב.
אני חושב שזה צירוף של מכלול של סיבות. הסיבה העיקרית, המחיר. לבוא לישראל יקר. אנחנו נתקלים בהרבה תיירים שמגיעים לפה ושואלים בתדהמה אם אכן הבירה עולה 8 ו-10 יורו לכוס בירה. הם חושבים שאנחנו מוסיפים את המחירים. הסוכן באיטליה או בגרמניה שמסתכל על סוכנות הדירוג ורואה למשל ב-SP שהמצב בארץ וכל המהפכה המשפטית היא גורמת נזק לכלכלה בארץ. והוא רואה את זה והוא כמובן הוא מחליט אם להגיע לארץ או למדינה אחרת. Due to the current situation, בעקבות המצב הקיים כרגע, clients are afraid to come. האורחים מפחדים להגיע לארץ כרגע. בסיבות לירידה במספר כניסות התיירים לישראל, יוקר המחיה והמחאה נגד הרפורמה המשפטית. ההזמנות למסעדה של ארווי במרכז ירושלים מתבטלות לפי מקצב ההפגנות במקום. כל פעם שיש הפגנה בעיר, זה סוגר את העיר. אז אנשים לא יכולים לעבור. התמונות שיוצאות החוצה הן לא תמונות שהן מעודדות תיירים להגיע, ואנחנו מרגישים כרגע בהחלט האטה, בעיקר בתל אביב. וכרגע אנחנו מרגישים האטה בשוק העסקי. גם מסיבה של איזושהי תחושת חוסר יציבות, אנחנו כבר ממש מרגישים פחות אנשי עסקים. גם הרבה אנשים למדו לעבוד בזום. כרגע אנשים כאילו פחות מזדרזים לנסוע, זאת אומרת, סוגרים הרבה דברים בזום, ואחר כך רק מגיעים בשביל לחתום. לפי נתונים שפרסמה השבוע הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בחודשים ינואר עד יולי השנה נרשמו כ2,400,000 כניסות מבקרים לישראל, לעומת 2,800,000 מבקרים ב-2019, טרום הקורונה. בשלושת החודשים האחרונים ירד מספר המבקרים שנכנסו לישראל בכ5%. It's my first day in Jerusalem. Is this your first time? Yes, my first time and my first day. And how do you like it so far? It's wonderful. Did the news about Israel change your mind? Were you worried about coming here at all? A little, yes. A little. My friend was told me please take care, be careful. Israel is very nice. This is my second time here, and that is the reason why I told them, yeah, let's come to Israel. Tel Aviv is a nice city, and Jerusalem is one of the most historical places in the world. And yeah, we now came here to see Jerusalem. Did the news affect your decision to come or not to come? Were you worried about coming? No. On the terrorist attack and everything what happened? Well, there's an internal, there's demonstrations, there's a terrorist attacks. Well, we're from Balkans, so... התיירים מסרביה שנחתו השבוע בישראל פגשו את העיצומים הפתאומיים בנמל התעופה ויצאו משם בלא אחת מהמזוודות שלהם. ביום הראשון שלהם כאן הם עסוקים בעיקר בחיפוש אחר המזוודה האבודה. And then they lost your luggage and you ended up in Jerusalem. אז איך זה עובד בנתב"ג עכשיו? תראי, יש נהגי מוניות מחכים בחנייה. פעם היינו מחכים חצי שעה, שעה, והולכים לוקחים נסיעה. היום זה בין 3 שעות ל-3.5 שעות, נהג מונית מחכה בחנייה לקחת נסיעה. זה משהו שלא היה אף פעם. זו השנה הכי גרועה, חוץ מהקורונה שלא תיירים, אבל השנה הכי גרועה זאת השנה הזאת. ירידה של 30-40%. ובזמן שהתיירות הנכנסת לישראל בירידה, התיירות היוצאת מכאן בעלייה. במדינות השכנות, בטורקיה ובקפריסין, מספר התיירים מוכפל השנה. באתונה וביוון, באיים, במלונות יש לנו כרגע ריזורטים. הם מפוצצים כרגע, כאילו הביקושים של תיירות ליוון למשל, בשיאה. אם אנחנו באמת משווים למדינות שכנות כמו קפריסין וירדן, המחירים שם הם הרבה יותר אטרקטיביים מישראל. אבל למה? בגלל שיש את העזרה מהממשלה שם. בגלל שיש את המנוע העידוד הזה שהממשלה נותנת בהנחות ובדברים אחרים, ואצלנו כאן הרגולציה והבירוקרטיה, אני למשל מנסה לקבל היתר בנייה לבריחה כבר שנתיים, אז כאן הבירוקרטיה היא אדירה, מקשים עליך כמה שאפשר, כמה שיותר. אני גם חושב שהמדינה לא עושה מספיק. זאת אומרת, קמפיינים שהיו בעבר, לפני, עד 2019,
שהיו ושיצרו עידוד להגיע כל שנה בחרו יעד אחר. השנה אין קמפיינים, אין עידוד, אין עשייה להביא לפה תיירים, וחבל. הפוטנציאל שנמצא פה בעיר המדהימה הזאת שנמצאת מאחורינו, לא מגיע. זאת אומרת, גם אם נחזור לימים שלפני הקורונה, ונחזור לאותם 4.5-5 מיליון תיירים, אין איפה לשים אותם. אין מספיק חדרי מלון, אין אוטובוסים, מסעדות, אין מספיק מקום על המדרכה. בלי השקעה משמעותית בתשתיות, אז התיירות לא תהפוך להיות ענף באמת מצליח כלכלית. המדינה חייבת להבין שבעצם אחד ממנועי הצמיחה החשובים לכלכלה זה תיירות. בדוח שפרסם פורום קהלת אחרי הקורונה, מוצע לפרק את משרד התיירות ולהקים רשות תיירות חדשה בשל חוסר כדאיות כלכלית. אני חושב שזו טעות. אני חושב שזה גם כן חוסר הבנה בסיסי על מהות התיירות ומה התיירות גורמת ויוצרת וממצבת את מדינת ישראל ביחס לעולם. תיירות בשבילי זה משהו שאתה מקבל מישהו לבית שלך. אני צריך להעביר לאורח שלי את ישראל דרכי ודרך העובדים שלי ודרך החדר שלי. אנחנו הוויטרינה של ישראל לתיירות. זה נושא שהמדינה והמשטרה חייבת לתת את זה, את הדעת. זה משחיר את פניה של מדינת ישראל בעולם. היריקות של צעירים חרדים או אחרים על נזיר ארמני בסמטה ברוב הארמני, הרי זה לא נשאר פה. נקודת אור לעתיד מגיעה דווקא מהמזרח. התיירות שאני מתעסקת איתה היא בעיקר מסין ומטיוואן, ודווקא משם אני רואה עלייה בחודשים האחרונים, מאז שסין פתחה שוב את גבולותיה. אני עובד בעיקר עם משלחות ממשלתיות ועסקיות, והן דווקא מתחילות שוב לבקר אותנו. החדשות שמקיעות לשם הן יותר ממודרות, ומה שמעניין אותם כאן הוא רכישת ידע ומפגש עם חברות עסקיות. נוסעים לכל קצוות העולם בשביל למצוא איזה חוף ים או איזושהי חוויה קולינרית מיוחדת וזה, אבל יש משהו שיכול לנצח את הדבר הזה. אנחנו גרים פה מול הים, אנחנו יודעים שיש גאות ויש שפל, יש גלים, פעם אתה למעלה, פעם למטה, כל זמן שאנחנו לא נאלצים לסגור כתוצאה מהפסדים, וכל זמן שאנחנו יכולים לשרוד, אז אנחנו שורדים. תיירות זה צורך, זה צורך אמיתי. אנשים צריכים קצת אסקפיזם, ללכת ולנוח וקצת לשבת מול הים ולנשום אוויר צח ולהרגיש את הבריזה ולהתפנק קצת, זה צורך אמיתי. אחד החוקים שנתקעו בוועדת החוקה הוא החוק לביטול התיישנות בעבירת מין בקטינים בנסיבות מחמירות. הילדות והילדים שנפגעו מינית על ידי קרוב משפחה מספרות ליפת עמיאל על מה שעברו ולמה חשובה להן הכרה בפגיעה גם אחרי כל כך הרבה שנים. הנה. אני עוזבת את הארץ. אני לא יכולה לחיות חיים כאלו. והרוצח מסתובב חופשי. מצליחה היום לקיים... כלום אני לא מצליחה כרגע. עבודה, זוגיות. כלום. כלום. אני לא חושבת שאני אחיה אם אני אשאר פה. ואני רוצה לחיות. אז לפני שעות הראשון שלי, מגיל 6, שכבתי במיטה שלי, הדלת נפתחה, ואז ראיתי באמת את את האח יושב על הרצפה ומלטף אותי. אני חושבת שהייתי מקוטונת או משהו, כזה ליטף, הכניס את היד מתחת לשמיכה, מתחת לשמיכה שלי, והגוף שלי נכנס לקיפאון. המחשבות זאת הזוזי, תגידי משהו, תקפצי, תצעקי, תעצרי אותו, תתפסי את היד, ואי אפשר, אי אפשר לזוז, זה מנגנון של הגוף, אי אפשר לזוז. ואיך שהקיפאון הפסיק, רצתי מהר לחדר של ההורים, סיפרתי להם הכל, אמרתי להם שכבתי, והוא נגע בי, והוא הכניס את היד, וילדה בת 5-6, עשיתי את מה שלימדו אותי, להגיד להורים. ומה הייתה התגובה? והם אמרו לי שפירשתי אותו לא נכון, הוא רק הכיסה אותי. אני מדמיינת, אני עוזה. אני לא רואה נכון. למרות שידעתי שראיתי נכון.
הוא היה האח הגדול שלה, והיא הבינה שאין מי שיקשיב לה. אז היא שתקה, שנים. בעוד כמה שעות, מיכל תעלה על מטוס בדרך להתחלה חדשה. אז מה, הוא פשוט ילך כאילו כלום? הוא לא ייקח אחריות על מה שהוא עשה? כעבור מספר שנים מסוים? לא, ממש לא. ההתיישנות על פגיעה של אח בילדות עומדת על 20 שנה. נשמע המון. אבל ילדה שאמרו לה לשתוק בגיל 5, גם בגיל מבוגר לא בטוחה שקרה לה מה שקרה. עד שתמצא כוחות להתלונן, תחול התיישנות על הפגיעה. מה היית מצפה שיהיה מבחינת חוק ההתיישנות? שלא יהיה אותו. מה, אם עכשיו מישהו ירצח מישהו, ויגלו את זה אחרי מספר שנים שם, לא יכניסו אותו לכלא? על רצח אין התיישנות. זה רצח. ההפך, זה רצח הרבה יותר נורא, כי הבן אדם שנרצח עדיין חי. הצעת חוק חדשה תנסה לבטל את סעיף ההתיישנות על פגיעות מיניות בילדות. אלא שבית המחוקקים עסוק בעילת הסבירות, ומי שנפגע כמה לא סביר, ייאלץ לחכות. זה לא גניבת רכב. זה משהו שרצחו לבן אדם את החיים שלו. ולכן אי אפשר לומר לנפגעת עבירה ששמרה את הסוד, ועכשיו יש את הכוחות לדבר, זה כבר לא שומעים אותך, מה לא שומעים אותך? זה היכולת שלי עכשיו מבחינה נפשית לדבר. מה זה חוק התיישנות? מה זה רלוונטי חוק התיישנות? בן אדם רצח. זה כמו רצח צריך להיות. כשהבנתי מה קרה לי, כבר הייתה התיישנות. המפגש עם הזיכרון הוא מאוד תוקפני לגוף. הגוף חווה את זה כאילו זה קרה עכשיו. ואז הכל מתעורר. וזה לא על אותו רגע, זה יכול להיות ימים שלמים. זה קשה להכיל את זה. מבחינת החוק, כאילו היה ונגמר, ולא נגמר כלום, ההפך. חייב שהתפרקו. בואי תקחי אותנו לאחור, כמה שנים אחורה. 35. עוד כמה היית? בערך 10. קטנה. היום אני יודעת למה שהוא חטף אותי. פשוט שמתי בתלת הופעה. לקחתי לעסק הזה של אבא שלו, לחדר. הייתה לה גריה. התחננתי עליו שאתם יוצאת. לא נתן לי. הוא בא אליי ואני נבועטת בו ברגליים. ממש מרחיקה אותו ממני, הוא גדול ממני בשבע שנים. אני אומרת לו, לא. לא היה לי שום מושג מה הוא עושה, רק הבנתי שזה לא נעים לי. הוא חנק אותי. זה אולי שווה לך מצחיק, אבל בשביל הקורונה היה לי פטור ממסכה. כי ברגע שהייתי שם את המסכה, הייתי חושב נחנקת. כאילו, תראי כמה שנים אחר כך. מה שיש שם זה אימה מאוד גדולה, והתחננות שלי שישתה לי ללכת. כשהבנתי מה קרה לי והתחלתי להסתכל על הזיכרונות שיש לי, אז סיפרתי לאחותי, וזה אמרה לי שאני מדמיינת. ואז נכנסתי ללופ של אולי אני מדמיינת. הפעם הראשונה שאמרתי את המילים שאני נאנסתי, עליתי חום ל-41 מעלות. באותו יום, היה לי הרפס, שזה לא חזר על עצמו אף פעם, כאילו זה היה משהו כל כך סגור. אם היית שואלת אותי, אני חושבת שלא צריכה להיות התיישנות בכלל. אני 30 וכמה שנים אחרי העזתי לפתוח, מולו 35. והדברים ברורים. הוא פגע בי, הוא אנס אותי, הוא חטף אותי, הוא עשה דברים שהם פליליים בהגדרתם. כאילו החיים כפו בערך בגיל 10, ויש פה ילדה שכואב לה והיא לא יכולה לבטא את הכאב שלה, מפחדת. היא לא נחשפת, אבל שרון, אישה חזקה, דוקטור בהשכלתה, אימא לילדים בעצמה. וכשהיא מספרת את הסיפור שלה, היא חוזרת להיות הילדה הקטנה, רועדת מפחד מבין המשפחה שפגע בה. לא מבינה, ילדה בת 10. כלום. כלום, העולם נורא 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 מפחיד, מזל שהייתה ספרייה. כל יום אחרי בית ספר, הייתי באה לפה, מנהל היה שומר לי ספרים. וזהו, הייתי עולה איתם למעלה וקוראת, הייתי סוגרים. זה היה הבית שלי. מותר לי לקחת רק ספר אחד, וכל שעתיים הייתי באה להחליף, והם לא הבינו למה הילדה הולכת הביתה וחוזרת. הם בהתחלה בכלל לא הבינו שאני לא הולכת הביתה, שאני נשארת פה וקורא. אוי, ספרים אחרים. איזה ספרים. את הרגשה.
הכנסייה הפכה עם השנים לבית מדרש. אבל בעיניים של שרון, למרות שעברו כמעט 40 שנה, זאת אותה ספרייה בדיוק. זה כיף להיות באגדות. אפשר להעלים. מכירה את דני דין? דני דין רואה ולא נראה אם הוא יכול להעלים. זה סוג של מסת נפש להיות בלתי נראית כשפוגעים בך. כי אז אם לא רואים אותך, אז אף אחד לא פוגע בך. את יודעת משהו? שאלת אותי על הילדה. פתאום הבנתי שאני אף פעם לא אמרתי לה שהיא חכמה, והיא ממש חכמה. שידע לבחור לבוא לפה. זאת לא מחשבה שחשבתי אף פעם. איכשהו בתבונה של ילדה ממש קטנה הבינה, שפה זה בטוח. אז היא פשוט באה לפה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אני זוכרת שהלכתי לכתביו לפרידה מהחברה הזאת שהארון שלה טסו למשלחת. ויש לי זיכרון שניפחנו בלונים והסתכלתי מסביב וראיתי את כולם מחייכים וניסיתי לראות איך הם מחייכים. ניסיתי לחכות את החיוך שלהם. כי זה לא משהו שזכרתי איך עושים. כשאתה בא, תבחר אתה, חוזר שוב בפחד. רק שאני אשקר. פתאום אתה צוחק, לטף תתמנשק, הלב שלי מתפרק. הוא נבהר כשאתה מחבק. חייבתי כל פעם שאני שרה, לא רק שרה, אלא גם כותבת מילים, מוציאה את עצמי החוצה. זה להתמודד עם אותם מקומות. יש פחד. פחד ממה? פחד מלהשמיע קול. כאילו שנים אני שתקתי, ולא סיפרתי ולא דיברתי. הוא נזכר כשאתה צועק, פלשבק, פלשבק. זה התחיל ממה שאני זוכרת כשהייתי בת 10, פעם אחרונה בגיל 16. שש שנים באמצע די מחוקות לי. אני רק זוכרת כזה ושחיכיתי לפגיעה. זה היה בן זוג של אימא שלי באותה תקופה. הורים שלי התגרשו כשהייתי בת 5.5. ההתעללות המינית שעברתי היא לא אונס. הוא נגע בי במקומות שלא צריך לגעת. זה נורא נורא מבלבל. תוך כדי חיבוק הוא פשוט הכניס את היד מתחת לחולצה ו... משש את האזור הזה. הוא היה כמו אבא בשבילי, חוץ ממה שהוא עשה, הוא דאג לי, הוא הסיע אותי לחוגים, הוא דיבר איתי, ואני ממש ממש אהבתי אותו. את מי שהטריד אותי. ארבל הספיקה להגיש תלונה נגד בן הזוג לשעבר של אימא שלה, חודשים לפני שחלה התיישנות על המקרה. מה קרה עם התלונה במשטרה? זה לקח שנתיים בערך, כל העניין הזה, וצריך ראיות בשביל להגיש כתב אישום, ולא היו ראיות. אז התיק נסגר. אני מרגישה שאני לקחתי את מה שהייתי צריכה. מה שהייתי צריכה זה להסתכל לו בעיניים, לעמוד מולו, ולהגיד לו, אני יודעת מה עשית. זה מדהים לראות שרוב הנפגעים פחות מעניין אותם בסופו של יום העונש, מעניין אותם ההכרה, הסליחה, החזרת השליטה בעצם לידיים שלהם, ולדעת שבסופו של יום הפוגע, אם הוא יתנצל ויבקש סליחה ויודע מה טוב, אבל גם אם לא, ההכרה הזאת בפגיעה שלי היא לא פחות חשובה. הרגשתי שהוא צריך לבקש ממני סליחה. ובפברואר הוא התקשר אליי, שיחה קשה, ממש. אבל הוא לא הכחיש כלום. הוא אמר על עצמו שהוא מפלצת. והוא ביקש סליחה. ואמרתי לו, אתה שתכתוב. הוא כתב. בן המשפחה שפגע בה ביקש לפגוש את שרון ולהתנצל בפניה. לפני שבוע היא עמדה כאן בבית העלמין, ממתינה למי שהפך את החיים שלה. רציתי לחשוב על מקום שזה יכול להתאים. וחשבתי על בית העלמין משתי סיבות. קודם כל, אבא שלו פה, והוא לא איזה איף ליד אבא שלו. וגם
רציתי שהוא יבקש סליחה מההורים שלי, הוא אמר שהוא אוהב אותה. ורציתי גם שבאיזשהו אופן הם ישמעו. היא כבר לא יכולה להגיש נגדו תלונה, גם הוא יודע את זה, אבל היא, גם הילדה שהייתה, צריכה לשמוע ממנו את המילים המפורשות. לילדה בת התשע שבה פגעתי, וכילדה היית חסרת אונים וחסרת ישע, סליחה שפגעתי בך ולא שמעתי את קולות האיסורים שלך, סליחה שהכאבתי לך ושחנקתי אותך, סליחה שלא הפסקתי גם כשביקשת, סליחה שנעלתי אותך בחדר ולא נתתי לך לצאת. זהו. ואלוהם קווי החירום לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית. המספר למוקד לנשים הוא 1202, ומספר המוקד לגברים 1203. התייחסות ראשונה של הממשלה למגעים בין ארצות הברית ואיראן לפני זמן קצר. יואב קקובסקי, לשכת ראש הממשלה, מוציאה הודעה, אבל לא מתייחסת באופן ישיר לוושינגטון. לא לוושינגטון, אבל בביקורת מאוד חריפה על עצם קיומו של הסכם שלא מפרק את יכולותיה הגרעיניות של איראן, וכך אומרת לשכת ראש הממשלה, עמדתה של ישראל ידועה, לפי ההסדרים שלא מפרקים את תשתיות הגרעין של איראן ולא עוצרים את תוכנית הגרעין שלה, ורק מעניקים לה כספים שיגיעו לגורמי טרור בחסות איראן, זאת עמדה שלא מקובלת על מדינת ישראל. הודעה קצרה מאוד, מבלי להזכיר את ארצות הברית, מבלי להזכיר את מהותם של המגעים האלה, למעט העובדה שכנראה מעריכים בלשכת ראש הממשלה שהסכם כזה לא יביא לפירוק תשתיות הגרעין של איראן, ועל כך הביקורת הלא מוסתרת של לשכת ראש הממשלה בהודעה הזאת שיצאה הערב. ויואב, בוא נשאר איתך שם בקפלן, גם עם הדברים שנאמרים על הבמה, אבל גם עם התבטאות של יושב ראש האופוזיציה לפיד, שאומר שממשלה שלא תציית לפסיקת בג"ץ היא לא חוקית בעצם. בעצם הוא מתכתב עם המסר הבא של המוחים שדיברנו עליו בראשית המהדורה, הכוונה שלהם להשבית את המשק, להשבית את המדינה, אם יגיעו למסקנה שהממשלה לא מקיימת את פסיקת בג"ץ, אם בג"ץ יחליט שלא לכבד פסילה של חוק עילת הסבירות. אז יאיר לפיד מגיע לכאן לקפלן ואומר, ממשלה שלא תכבד את ההחלטות האלה היא בעצם ממשלה לא חוקית ולא לגיטימית. עכשיו על הבימה האלוף במילואים אמירם לוין, שפותח בדבריו תוך שהוא אומר, מרפרר לנאום ההוא של גדעון האוזנר במשפט אייכמן, נמצאים איתי כאן על הבמה מי שלא יכולים להיות כאן, והוא מזכיר שורה ארוכה מאוד של קצינים שנפלו, ארז גרשטיין ויוסי קורקין ונחמיה תמרי ועוד אחרים, והוא אומר הם לחמו על מדינה דמוקרטית, ופונה באופן אישי ליואב גלנט שחברו יוסי קורקין שהיה מפקד השייטת נפל בעת פעילות מבצעית, ואומר לו, תחשוב על מי אתה צריך, למי אתה מתחבר, לקוראקין, לגולדקנופ או לסמוטריץ'. ובמקביל, פעילים של המחאה מאיה מפיצים כאן, מחלקים בחינם את החולצה הזאת שכתוב עליה לא פחות מאשר פאק בן גביר, ביטוי שמן הסתם עוד יקבל תהודה במהלך השבוע. החולצה הזאת מחולקת כאן בחינם כדי למחות נגד המשך כהונתו של השר לביטחון לאומי בממשלת נתניהו השישית. תודה לך יואב. האלוף במילואים גיורא רום, אחד מגדולי הטייסים של חיל האוויר, הלך לעולמו בגיל 78. הוא נפל בשבי המצרי במלחמת ההתשה וחזר לטוס אחרי ששוחרר. איתי בלומנטל כתבנו עם הפרידה מאלוף ההפלות הראשון של צה"ל. האלוף במילואים גיורא רום, מטייסי הקרב הבולטים בתולדות חיל האוויר הישראלי, מת אתמול בגיל 78 ממחלת הסרטן. תמיד רציתי לבדל את עצמי. אני רציתי להיות במקום שבו רק בודדים נמצאים. אני כל הזמן חיפשתי את המקום שהוא יותר קטן. הוא היה אלוף ההפלות הראשון בחיל האוויר, אחרי שהפיל 5 מטוסי קרב מצריים וסוריים במלחמת ששת הימים, גם אחרי שנפצע. כי אני התאמנתי מאז שהפכתי טייס מיראז' בלהפיל מטוסים. אני לא ידעתי ללחם בטנקים, אני לא ידעתי להסתער על גבעות, אני לא ידעתי לשחות מתחת המים עם הבלונים האלה והסנפירים.
אני ידעתי להפיל מטוסים. זה היה צריך להיות תפקידי במרקם הלאומי. בספטמבר 1969 נפל רום בשבי המצרי לאחר שמטוסו הופעל. הוא שבר את רגלו הימנית וידו השמאלית כאשר צנח ליד העיר מנצורה בדלטה תנילוס, לאחר שמטוסו נפגע מירי של מטוס מיג מצרי. הייתי 3 חודשים שבוי במצרים והוחזרתי בעסקת חילופין מול קבוצה של כ-70 מצרים שנאספו במהלך תקופתי שם. אני את רוב הלילות שלי שם ביליתי בחקירות די קשות. במשך כשני עשורים נוספים המשיך לכהן בתפקידי פיקוד בכירים בצבא ובראשם סגן מפקד חיל האוויר. הוא אף היה מועמד לתפקיד מפקד החיל. ב-1996 פרש מצה"ל לאחר שכיהן כנספח צה"ל בוושינגטון לאחר 33 שנות שירות בדרגת אלוף. מוכרחים לעשות מהצבא מחדש אורגן פועל משמעותי ושיכול להכריע את המלחמה. בשנת 2019 היה רום מועמד לתפקיד מבקר המדינה. האלוף במילואים הוצא לתפקיד על ידי כחול לבן, העבודה, מרץ ורם בלד, אך הפסיד למועמד הקואליציה מתניהו אנגלמן בהצבעה חשאית. הבעיה שלי הייתה להשתלט על הטראומה שלי. עכשיו, במלחמת יום כיפור, או שפר חלקי או לא שפר חלקי, זה לא חשוב, הייתי מפקד טייסת. בתור מפקד טייסת, אתה נכנס למלכוד שאתה צריך להתנהג כמו מפקד טייסת, גם אם אתה מפחד, פחד מוות. בכירים בצה"ל, בהווה ובעבר, ספדו לו היום. רום הניח אחריו אישה מרים ושלושה ילדים. יהי זכרו ברוך. זה היה אחד מסיפורי האהבה הבולטים של היישוב היהודי בירושלים. איתמר בן אבי, בנו הבכור של אליעזר בן יהודה, מתאהב בלאה בושדיד. הדרמה סביב סיפור האהבה הזה הספיקה ליותר מספר אחד, ועכשיו הנכדים של הזוג מצאו דרך חדשה להנציח אותה, דרך הבישולים של סבתא מומה, הכתבה של ויקו אטואן. אני זוכר את הקציצות המרוקאיות שלה, את החצילים שלה, את הבורקס שלה, פשוט משהו יוצא דופן. היא גדלה בבית שהיו בו משרתים כמובן, והיא למדה מהמבשלות להכין אוכל של משרתים, וזה האוכל שגדלתי עליו, במיה ואורז, מרק שועית, זה האוכל שהיא בישלה, היא בישלה נפלא. אני חושבת שאהבה אותי מומה, קניתי בשלנית כמוה. לקחתי בכל מקרה את כל הטיפים ממנה. עד היום אני מבשל את האוכל של מומה. על הסועדים במסעדת מומה שבקריית הנביא משקיפה כל העת מן הקיר לאה בושדיד. המסעדה נושאת את שם החיבה שלה, מומה. לאה הייתה נשואה לאיתמר בן אבי, בנו של מחיה הדיבור העברי אליעזר בן יהודה. איתמר וגיל חובב הם הנכדים שלהם, משפחת אצולה במונחים ישראלים. היא גודלה כנסיכה. היא גודלה מתוך ידיעה של משפחתה שהיא העתיד. הכי יפה, הכי חכמה, הכי עשירה. כך גידלו במשפחת הבושדיד את סבתא שלי. אתה לוקח סיציליאנית ולברק ל-630. בכלל, אנשים במשפחה היו דומיננטיות. הגברים ממש לא. בצדק. אין כמו נשים. זה לא השתנה, את אומרת? לא. זה לא היה פשוט, היא הייתה אישה מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד תובענית, מאוד מאוד חכמה. אל המסעדה ואל המפגש עם משפחת חובב באנו הפעם לא בענייני אוכל, אלא דווקא בענייני הלב. נספר על סיפור אהבה מיוחד במינו, גדול מהחיים, כזה שרואים רק בסרטים או קוראים עליו בספרים. הם אהבו אחד את השני, אהבת אמת ענקית. כל השנים היא ויתרה על כל הונה, על כל ייחוסה, על כל משפחתה, כדי ללכת אחרי הגבר שהיא אהבה. והוא, היו מוקסמים ממנו גברים ונשים כאחת, רק אותה הוא רצה. זה בסדר שאני עם המרטיני שלי? כן, עכשיו צילמנו בערב. לא, מי שמכיר אותי ידע שצילמנו בבוקר. הסיפור מתרחש בירושלים של תחילת המאה ה-20. איתמר, בנו בכורו של אליעזר בן יהודה, היה אז בחור צעיר בשנות ה-20. הוא התאהב בלאה, נערה מהמשפחה העשירה שגרה ליד משפחתו באותו רחוב. זה האוצר,
אלה מכתבי אהבה של סבא שלי וסבתא שלי, שדודה שלי בערוב ימיה תמללה. אפילו יש תאריך לועזי, שזה מאוד נדיר, כי בדרך כלל הוא נותן את התאריכים לפי הצהרת בלפור. אבל זה 24 באוקטובר 1909. וואה. לאיתי, אני אוהב אותך כל כך, ואני מנשק אותך 20,000 פעם. אני רוצה לראותך יום-יום, ואני משתגע מיגון ומייאוש. שלום אלילתי הספרדיה היפה, הקרה היקרה, שלום לאה ונשיקה מבן ציון שלך, שלך ורק שלך. אבל הוא ציין פה שהיא ספרדיה, זה היה אישיו. הוא העריץ ספרדיות. הוא חשב שהספרדים הם המודל העליון. הוא חשב שהאשכנזים צריכים להידמות לספרדים ולערבים, כי הם השמיים האמיתיים. זה סיפור אהבה שבישראל של 2023 נשמע ממש דמיוני. ישראל הראשונה לעומת ישראל השנייה רק הפוך. זה עורר בהם פלצות הרעיון שביתם תתחתן קודם כל עם אשכנזי. לא עושים דבר כזה במשפחה טובה. מי מתחתן עם אשכנזי? כדי לזכות בליבה היה צריך איתמר לחזר אחריה יותר משלוש שנים, כשמשפחת אבו ג'דיד עושה הכל, אבל הכל כדי למנוע את נישואיהם. הם עשו כל מה שביכולתם כדי למנוע את השידוך. החל בלמנוע מסבתא שלי לראות את סבא שלי, להודיע לו שהוא לא רצוי בבית הקשתות, ושלא ייכנס לביתם ושלא ידפוק על דלתם. המשך בשליחת סבתא שלי לגלויות מגלויות שונות. אצל אחותה שגרה ביפו, היו תוכניות לשלוח אותה לסלוניקי, לקרובי משפחה. היו עימותים בין אמא של סבתא שלי לבין סבא שלי. הוא כותב באחד ממכתביו, באתי, דפקתי על דלתך, היא יצאה ואמרה, עוד לא שכחת אותה? שכח, שכח, מוטב שתשכח. עד שבסופו של דבר, ביאושו, הוא מפרסם שיר שנקרא אקדחי, שבו הוא מאיים להתאבד אם לא ייתנו לו לראות אותה. הוא זז ממקומו, הוא נקרב אז אליי ואני אוחזו, ופותחו אז אני ומוצא בו כדור ולרקתי סועדו, כי נמאס לי הכל. אפילו יפתי, אשר בחרה כך לחיות בלעדיי, התינה אוזנך, הו את ילדתי. עוד רגע, תבכי לבלי די. מפחיד, אה? למה זה עורר פאניקה בירושלים? כי באמת פחדו שהוא יתאבד, וחמדה בן יהודה כותבת בזיכרונותיה שאחרי השיר הזה היא עשתה חיפוש במגירה שלו, מצאה אקדח טעון ואמרה לו, סמוך עליי, אני אסדר הכל, אבל את האקדח תן לי, ומשם זו באמת איזושהי תפנית ברומן והדברים מתגלגלים בכיוון הנכון. בסופו של דבר, התחתנו איתמר ולאה ב-1919. כשהתחתנה עם איתמר בנביא הדלפון, הם הכריזו לפני נישואיהם בהצעה אחת, שכדי שלא יגידו בירושלים שאיתמר בנביא הדלפון נסע לאישה את לאה אבו שדיד העשירה כקורח בשביל כספה, היא מוותרת על נדוניתה. וכך ויתרה סבתא שלי על אדמות ועל רכוש, יצאה מביתה כשרק הבגדים לעורה. הם הביאו לעולם שתי בנות, רינה ודרורה. דרור חביבה, הנני מדבר אלייך מרחוק. שלום לך, דרור יקרה. חפתי את אמא, נשתי לה, ואמרי כי הנני איתה כל הימים. בשנת 1943 לקה איתמר בן אבי בליבו כששעה בארצות הברית והלך לעולמו. מומה, אמו, חיה עוד 40 שנה אחריו, והלכה לעולמה בגיל 93. בכל סיפור שלה היה בן ציון, ואיזה מאהב דגול הוא היה, ואיזה אדם נפלא הוא היה, וכו' וכו'. היא הייתה עם מישהו אחר אחרי מותו? לא, חס וחלילה. או לפחות לא שאני יודע, אבל אצלה אני משוכנע שלו. היא דיברה על זה שאין... אין ולא יהיה. לא יכול להיות תחליף. הוא היה אליל מבחינתה. סיפור האהבה הזה לא נגמר כשסבא שלי מת. רוחו של סבא שלי ריחפה באוויר כל הזמן. וסבתא שלי שהמשיכה לאהוב אותו עד יומה האחרון. אז איך משפיע סיפור האהבה הגדול מהחיים כזה על המשפחה שגדלה לאורו? האם איתמר ומומה הפכו מודל לחיקוי לדורות שאחריהם במשפחה? ובכן, כנראה שלא. יש גישות שונות לאהבה במשפחה שלנו. בוא נגיד, אמא שלי, למשל, לא ממש האמינה בזה שיש רק אהבה אחת שנלחמים עליה, ולכן היא התחתנה לפחות שלוש פעמים שאנחנו יודעים, כנראה יותר, עם יהודים, עם נוצרים. היא הייתה מאוד בעניין של לאהוב הרבה.
אבא שלי בלי עין הרע, עד היום, כל פעם שאני פוגש אישה בגיל הנכון, היא אומרת לי, אוי, הכרתי את אביך, ואני אומר, איזה יפי, היא אומרת לי, מקרוב הכרתי את אביך. אני נהניתי לפזר את האהבות שלי. לא, לא הרגשתי צורך למחויבות כלשהי או משהו, למרות שאני נשוי 42 שנה, כן. אין ספק שאימא ואבא ודרכם השפיעה עליי יותר מאשר איתמר בן אבי ולאה בושדי. לך משפיע עליך. הופה. שלושה דורות אחרי, אבל בכל זאת. שאלה טובה, אני חושב שיש בי חלק מהגן המשפחתי הזה. תום חובב, הבעלים של בר הקובנה של מומה בתל אביב, בנם של איתמר וטלי חובב, והנין של מומה. הוא רווק מבוקש, בן 39, ועדיין מחפש את האחת והיחידה שלו. אולי דווקא הוא, מכל המשפחה, נדבק בחיידק. אני רואה את זה כמעלה, אני רואה את זה כמשהו חיובי. אתה יודע, אם אני יכול איכשהו קמצוץ להתקרב לרומנטיקה של סבא רבא שלי, אז אני אהיה מאושר. מלבד שיעור באהבה, אפשר ללמוד מהסיפור של מומה ואיתמר דבר נוסף, רלוונטי כל כך לימינו אלו, כשהקרע בין ימין ושמאל ויותר מזה, מה שמכונה היום ישראל הראשונה וישראל השנייה, מאיים לפגוע גם באחדות שלנו כאן, במדינה. והעניין של מזרחים מול אשכנזים הוא כל כך נלעג ביסודו. גם העניין של אשכנזים מול מזרחים. זו הטיפשות בהתגלמותה. אתה שומע את הקולות להיפרדות עכשיו. סבא וסבתא שלך היו מתפלצים מהקולות האלו. כי הם הוכיחו שאפשר אחרת לגמרי. כי הם בערו כדי שלך ולי תהיה מדינה. אתה ואני נולדנו במקום שיש לו מערכת חינוך משלו, מערכת בריאות משלו, עצמאות משלו, זהות משלו, שפה משלו. לא היה להם את זה. מה, את זה נהרוס? את זה נזרוק לזבל עכשיו בגלל חילוקי דעות טיפשיים? זה הזמן להתחבק. הזמרת ועכשיו גם השחקנית נורית גלרון מככבת לאחרונה על המסך הקטן והגדול, ובמקביל מעלה לבמה עיבודים חדשים. יפעת עמיאל פגשה אותה לשיחה על המצב, הפחד והנחת שהם מגיעים בגיל 72, והפרפרים בבטן שנשארים לפני כל הופעה. שיהיה בהצלחה. יס. תרגיש את הלב. תודה. תזרימו. יאללה. יש פרפרים. תמיד יש פרפרים, כי יש איזה זאת רכבת הרים. זה או שאתה למעלה או אתה למטה, אבל אתה כל הזמן צריך לטוס. יש משהו מפחיד בלמעלה. נכון. נכון. לא תמיד אתה יכול לשחזר. לא תמיד אתה מצליח. יש לי קהל שהולך איתי באמת שנים רבות, מערכת יחסים יוצאת מן הכלל. אז זה מקצוע לא קל, אבל כשהוא מתגמל, את נוגעת בשמיים. מאחורי ה-45 שנות קריירה. יש לי סימפתיה. 20 אלבומים שהם חלק נכבד בפס הקול הישראלי. יש דגר שתאמר שלום, אני לא מבינה. ונורית גלרון אחת שלא נחה לרגע. שלושה עורבים על עץ ישבו, דורי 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 דורי. ואם גם לכם קרה פעם שבלבלתם אותה עם יהודית רביץ, אתם לא לבד. היה נורא מצחיק, הבוקר יצאתי מהבית, אז מישהו אמר לי, אחלה יהודית. וכי זה קורה, זה מצחיק אותך? מאוד. גם פרצנו ביחד, גם אנחנו היינו קרובות, וגם היינו קרובות מבחינת קול, וגם יש לה טלטלים. One, two, three, four. בימים האלה היא עולה עם מופע חדש. גיא ויהל לקחו את השירים המוכרים והרכיבו משהו חדש ישן. עושים פעמיים שם, פעמיים אנחנו בסוף. איפה נולד החיבור שלך עם גיא ויהל?
חיפשנו לרענן אותי, את עצמי, וחיפשנו מפיקים צעירים ומוכשרים, והגענו אליהם, לא ידעו שאנחנו לעצמך. כבר לא כאלה צעירים. מה אתם באמת זה? אז... כן, עשינו כמה ניסיונות. כן היו אלה חיים טובים הגיידליין שלנו בהתחלה, נורית אמרה, קצת משעמם לי. ואז אנחנו כל הזמן אמר, שמנו את זה, זה הכותרת הייתה לנו של העבודה, שלא ישעמם. אבל זה גם כבוד גדול, וזה גם יש בזה, זה יראת כבוד, כי אתה הולך לגעת בקלאסיקות ש... השם ירויכם. לא, יש פה לחנים של יוני רכטר, ויש דברים, ויש כאילו קלאסיקות של איך תמציא אותם מחדש, או תביא להם איזה טוויסט אחר, אבל... חיפשנו באמת ככה לקצות את האצבעות, איך לא לפגוע במה שיש. אבל זה, את יודעת, ששיר טוב, הכל עובד עליו, זה ה... לגמרי. תראי, אני בכל תקליט שלי, ועשיתי כבר כ-20, תמיד דליתי איזשהו... היום הם כבר לא כל כך צעירים, אבל... תמיד איכשהו חיפשתי גם מהצעירים, אפילו ארקדי דוכין באחינו המבול. אביב גפן, שכבר היה כבר אביב גפן, אבל לא כל כך התייחסו אליו, לא התייחסו אליו כמו אביב גפן היום. זה מסקרן אותי, זה מביא לי איזה משהו אחר, הצעירות הזאת. מה שאל אומרים ‫הופענו בחתול בשק, שזה בברבי, ‫שאף אחד לא יודע מה הוא בא, ‫קונה כרטיסים, ‫ועולה אליו, עולה לו איזה אומן ‫שהוא לא ציפה או כן ציפה. ‫החרדות שלי היו שהם יגידו, ‫אה, אמא שלי אוהבת אותה, ‫אני אלך לשתות בירה. ‫אבל זה פשוט, הם העיפו את התקרה, ‫זה היה פשוט... ‫מדהים. ‫מדהים. עוצמתי ומקסים, ‫והרגשתי כל כך טוב. ‫גם... בוא לא נדבר על הגיל. הגיל הוא גיל, נו, בסדר. צריך לחיות עם זה, לא? כביש ישן, שביל בגן, עץ ובית. אבא כאן, אמא שם, כאן נשארתי. מה שהייתי פעם מזמן. ‫האם זה קשה לעבוד על במה ‫בגיל 72? ‫תראי, יש גם יופי בזקנה, ‫גם זה יופי בקמטים וב... ‫כאילו, הדבר הזה הצונח. ‫יש בזה, זה משהו מאוד ‫של החיים האמיתיים באמת. ‫אני לא, כמו שאת רואה, ‫אני לא מותחת שום דבר, ‫ואני לא עושה שום דבר לא טבעי. כל מה שיש לי זה מה שיש לי. אבל יש משהו מפחיד בזקנה? יש משהו קצת עצוב. אתה מבין שזה השלב די אחרון של החיים, ואתה צריך להיפרד ממשהו ש... כאילו, גם אתה אוהב וגם אתה רוצה להיות פה כמה שיותר. ולהיות במיטבך כמה שיותר. גלרון לא מבזבזת שנייה. יש לה סינגל חדש שנכנס לפלייליסט ברדיו בשתי תחנות מובילות. והיא מפלרטטת עם תפקידי משחק בטלוויזיה. היא בת 72, סבתא לשישה נכדים, וכמו שכבר הבנתם, אין לה זמן לפנסיה. יצא לי שיר חדש לרדיו, נדמה לי שזה היה נגיעה רכה, והלכתי בגאווה לסופרמרקט. ופגשתי שם איזה בחור, הוא רצה נורא להגיד לי משהו, והוא נורא נורא התבייש, והוא לקח עגלה והסתובב אחריי. סליחה, תגידי, את נורית גלרון? אני, יש לי שיר חדש ברדיו, אני מסתכלת לו בעיניים, אני אומרת לו, כן. אומר, תגידי, אני יכול להגיד לך משהו? שיר חדש ברדיו? אני אומרת לו, כן. הבעל שלך מקסים. 40 שנה? נמרף? יותר? כן. בדיוק אומרים.
יש לנו חברות נורא נורא עזה וחזקה, ויש בנו, לשנינו, הרבה הרבה כבוד, גם לזוגיות, גם לבית, גם למשפחה, וכנראה שזה מצליח בגלל זה. זה הסוד. כנראה. שבוע הוא חופר לי. איפה הוא יחנה? סבבה, היכל התרבות, יום שלישי, ומה איתי? איפה אני אחנה? הוא יבוא. הוא יבוא ברגל. לפתוח את ההופעה, אני חושבת שזה סוג של הצהרה מאוד, מאוד ברורה. כל מי שבא בשבת לקפלן נותן את הקול שלו. גם לי חשוב, כן. את הולכת להפגנות? כשאני יכולה, כן. אני כאזרחית חשובה, חשוב לי מאוד, מאוד, מאוד. כאומן, אז באזור שלי, אני מנסה לעשות את זה באמת בשירים. יש מדינת מתקוממים, שם חופשים את הפצעים. את המחיר גלרון מכירה היטב. היא לא היססה מעולם להביע את דעתה הפוליטית. אי שם בסוף שנות ה-80, שיר שלה אחרינו המבול אפילו נאסר לשידור בגלי צהל. לא! יש איזשהו עצב ודאגה מאוד גדולה ממה שהולך לקרות כאן. עצוב, עצוב לי. נורא תודה שבאתם. יש בינינו מערכת יחסים של כבר משהו כמו 45 שנה. ואתם באים. ואתם עוטפים אותי באהבה. ואני ממש מודה לכם, והנה אני מתרגשת. יכולה לשיר. כל עוד באים אנשים שרוצים לשמוע, אני אהיה שם. כשאני ארגיש או כשירמזו לי שאני נראית קצת פתטית, או שהקהל יפסיק לבוא, אז אני אלך הביתה. זה לא, אני מאוד אוהבת להופיע. זה עושה לי טוב. נחזור עכשיו לתל אביב, למחאה בקפלן. הדס גרינברג, את נמצאת בחפ"ק המשטרתי עם מפכ"ל המשטרה. כן, נכון, אנחנו נמצאים כאן בחפ"ק המשטרתי, ומי שנמצא כאן 32 שבועות זה מפכ"ל המשטרה שחבר כאן היום, קובי שבתאי כמובן, שחבר כאן היום למפקד המחוז ניצב פרץ עמר. שלום קודם כל לשלכם, שלום מפכ"ל. ערב טוב, שבוע טוב. שלום. ערב טוב. אני רוצה להתייחס אתך, ברשותך, המפכ"ל. קודם כל, שמענו לפני כמה רגעים שנעצרו כאן שלושה שוהים בלתי חוקיים, עשרות אלפים שנמצאים כאן. כמה זה רגיש לתפוס את השלושה האלה פה? מתייחסים במלוא הרצינות לנושא של הבט"ש, של הביטחון השוטף פה. כמו שאתם רואים, כל ההיערכויות של המשאיות שיש פה מסביב, הם לא נועדו כנגד המפגינים, הם נועדו לייצר שטח סטרילי לטובת קיום המחאה ולמנוע מרחבים מתפרצים להגיע. במסגרת זאת יש כמה מעגלי הבטחה. רק שבוע שעבר שילמנו מחיר יקר עם הרצחו של חן אמיר, זיכרונו לברכה, סייר של יחידת סלע. כרגע יש היערכות מוגברת גם במעגל הקרוב. אנחנו פרוסים במספר מעגלים, כולל בכניסה לעיר, על מנת למנוע את אותם גורמים שבאים לפגע. יש פה מסרקים, יש פה קליטה, עושים את המיטב גם בשימוש ברחפנים, מצלמות שפרוסות וכוחות. גם שניידים על גבי אופנועים על מנת לתת תגובה מהירה. קצת לקראת מחר, ראש הממשלה נתניהו צפוי להגיע לצפון. היערכות שלכם, מלבד היחידה לאבטחת 90, היערכות שלכם במשטרה, במושב רמות?
חסמו את הכניסה הפנימה? אנחנו לא חוסמים עוד שום דבר, ומאפשרים קודם כל לזכות המחאה, כמו שעשינו בשבוע שעבר. והגענו להידברות ולהסכמה. עם המוחים יודעים לעשות את האיזון בין חופש התנועה לחופש המחאה. אין שום בעיה לבצע מחאה בכל נקודה, כל זמן שזה מתואם, שזה לא מפריע לשגרת החיים של תושבי היישוב אליו הם מגיעים, לא חוסמים כניסות, לא יציאות, וכמובן כן מאפשרים את זכות המחאה במסגרת החוק. אנחנו רואים כבר חודשים לא מעט מפגינים. יש לא מעט שוטרים שגם רוצים לבוא להפגין. אנחנו ראינו לא מעט דיבורים על כך בשבוע האחרון. על שוטרים שאומרים אנחנו רוצים לבוא להפגין, אבל לא מאפשרים לנו. דעתך והחלטתך בעניין. משטרת ישראל היא גוף ממלכתי, ריבוני, והיא תישאר ככזאת, א-פוליטית. שוטר יכול להביע את דעותיו בתוך הבית עם חברים ובני המשפחה. מהרגע שהוא יוצא מהמשקוף, הוא מייצג את מדינת ישראל, את משטרת ישראל. את הדעות משאירים מאחור, אנחנו מאפשרים לכל מי שרוצה במדינת ישראל את זכות המחאה, ואין מקום להבעת דעה אישית של השוטרים. ראינו בשבועות האחרונים תמונות של אלימות, ראינו כתבות לא מעט כמובן שמשודרות בין היתר גם אצלנו בחדשות, וראינו גם לפני שבוע את השר בן גביר תומך כאן במחוז תל אביב, באותם שוטרים של היסם. האם זה הפריע לך שהוא נכנס בזמן שמתנהלת חקירה במח"ש ומגבה את השוטרים בזמן שמתנהלת החקירה? בואי נחלק את השאלה לשניים. אחד, קודם כל, על אלימות שוטרים, ומנסים להריץ פה איזה ספין כנגד המשטרה. אז הגיע הזמן לנפץ את התזה הזאת. כמו שאתם רואים, חודש לפני המחאה לא היה שום דבר. היה יום אחד, שהוא היה יום שבו היו עימותים בין אנשי המחאה שהחריפו, הדליקו צמיגים, הדליקו קרשים, זרקו מחסומי משטרה לעבר השוטרים. אז פה המשטרה הגיבה והיו אירועים שעדיין בבדיקה. מעבר לאותו יום הצבעה שהיה בכנסת, כל שאר האירועים עברו בשקט מופתי, בסדר, בתיאום עם המארגנים, ולבוא לצייר אחרי 32 שבועות, שבהם למעלה מ-70 אלף שוטרים עמדו ואפשרו למיליוני אנשים לקיים את זכות המחאה שלהם, לבוא ולהגיד שהמשטרה אלימה, אני חושב שעוד ילמדו. לחלק השני ברשותך? לחלק השני, אני לא קובע לשר מה הוא אומר ואיפה הוא אומר. יש לשר מנדט מלא להיכנס לכל מתקן משטרתי ולשוחח עם שוטרים. הוא מצא לנכון לעשות את זה, זאת זכותו. לגבי משטרת ישראל, אנחנו יודעים לחזק את השוטרים שלנו איפה שצריך, יודעים לגבות אותם כמו שצריך, ונמשיך לעשות את זה כמו שעשינו עד עכשיו בדרך ממלכתית. ולסיום, ברשותך, לא מעט דיבורים. האם אתה ממשיך או לא, או רוצה להמשיך או לא רוצה להמשיך? היה, אמרת שאתה לא מתכנן, לא רוצה להמשיך, מדברים על זה שמאחורי הקלעים. כן, יש שיחות שלך עם בן גביר, שאתה כן רוצה להמשיך, אתה רוצה לשים ככה את היד ואת החותמת. האם אתה מעוניין או לא מעוניין בשנה רביעית? לכל אלה שנהנים מהסלט, אני יצאתי בהודעה לפני תקופה ארוכה. והודעתי שאין בכוונתי להישאר בשנה הרביעית, וזאת עמדתי. אני לא מתכוון להישאר. ב-17 לינואר אני עשוי לפרוש, לפשוט את מדי ולהגיד תודה רבה. תודה רבה לך. כן, אז שמעת את הדברים כאן של המפכ"ל אלינו בריאיון מיוחד מחפ"ק המשטרה בתל אביב. קודם כל התייחסות כמובן לאפשרות לדיבורים על כך האם הוא רוצה או לא רוצה שנה רביעית. הוא מדגיש וחוזר על אף כל הדיבורים על כך שהוא שוחח עם בן גביר, הוא דוחף לשנה רביעית. הוא לא רוצה שנה רביעית. הוא אומר שבינואר הוא מסיים את תפקידו ולא דוחף לכך שיעריכו לו בשנה נוספת. על עבודת על חלק מהמתנדבים של המשטרה שמגיעים, רוצים להגיע להפגנות, ועל כך שלא מאפשרים להם את זה, כמובן לא מעט מתנדבים גם זיבו אותם בלשון המעטה מהמשטרה. אומר המפכ"ל שבתאי, אנחנו גוף ממלכתי ולא נאפשר הפגנות שמתנדבים שלנו יגיעו ויפגינו כאן כאמור במחאה הזאת או בכל מחאה אחרת. אלה בעיקר הדגשים הכותרות של המפכ"ל כאן מהרעיון שקיימנו איתו. ועוד איזשהו גיבוי לשר שאומר שבעצם זכותו להיפגש עם כל שוטר, גם שוטר שנחקר במח"ש. הדס, תודה רבה לך על הדברים האלה. עשרות אלפי מבקרים הגיעו לראות את מטר המטאורים שנמשך בסוף השבוע ויגיע הלילה לסיאו. התזמון הוא מושלם בעיצומו של הקיץ, כשאור הירח כמעט ולא מפריע. מיכל וסרמן כתבתנו עם ההכנות לקראת עוד גשם של כוכבים. חטיבת המטאורים של אגודה הישראלית לאסטרונומיה הגיעה למדבר, לענבה, בשביל לצפות מטר מטאורים פרסידים, כמעט הכי גדול בשנה. והחבר'ה שלנו זה גם עובדים במצפה כוכבים בגבעתיים וגם בעבודה, ועשינו שני לילות של תצפיות, וכבר דיווחנו לארגון בינלאומי של מטאורים.
כך נראתה אתמול לפנות ערב הדרך המובילה למחטש רמון. רבבות מטיילים בחרו לבלות בחק הטבע, לצפות במטר המטאורים שמלווה אותנו בימים האחרונים. ברשות הטבע והגנים דיווחו על אומס בחניוני הלילה בדרום. מלון ללא הגבלת כוכבים. מה זה מטאור? ובכן, מטאור זה למעשה מה שאנחנו קוראים בסלנג, כוכב נופל. זה פשוט נראה כמו כוכב שנופל, ניתק מהשמיים, אבל זה ממש לא כוכב, אלא רוב המקרים חלקיק של אבק. המחזה הזה מתרחש מדי שנה בשנה בחודש אוגוסט, ומושך אליו המונים. הייחוד השנה הוא העיתוי בדיוק בסוף השבוע, והעובדה שהירח לא מאיר במלואו. גם מעט העננים שצצו לא שיבשו את החוויה. השמיים קצת מאכזבים אותנו, ומסתבר שיש לא מעט עננות. אם נלך יותר לכיוון מצפה רמון בדרומה, אז כנראה שאני יכול יותר לראות את זה אחרי השעה 9 בערב. ובכל, כל מי שמגיע בכלל, שימו לב, לא לפתוח סתם אורות, לא להדליק מדורות, כל תאורה שיש יכולה לפגוע בראות ובזיהום התאורה שיש לנו באזור מצפה, זה אזור שהוא מיוחד לזה. הגענו פה כמה חבר'ה אבות עם הילדים, אנחנו כאן במצדה, היינו אתמול, ראינו מטאורים, הילדים התלהבו. סיאו של מטר המטאורים עם תחזית של 100 מטאורים בשעה, צפוי להתרחש הלילה ומחר. ההמלצה היא לנסוע למקום חשוך שאין בו זיהום אוויר, להביט לכיוון צפון מזרח, וכמובן להביע משלה. כולנו רואים את אותו דבר בשמיים, זה איזשהו משהו שמאחד את האנשים, מסתכל בשמיים, אבל זה תופעת טבע יפהפייה, ומאחל לכולם לראות כמה מטאורים, להביע משלות, לא חסר, וליהנות מזה. הגענו עכשיו לתחזית מזג האוויר לגל החום מיד. התחזית משודרת בחסות לגור מול הים. רמי משווקת מגרשים ליזמים בנתניה ברובע יוקרה חדש, שירת הים. החיים יפים בכפר שמריהו, נווה אביב, בית לאזרחים ותיקים, כוכבית 8447. סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. מחר צפויים עומסי חום כבדים ברוב אזורי הארץ, אבל במקביל לגל החום ייתכנו גם גשמים מקומיים ואפילו סופות רעמים. בשני ובשאר השבוע יישאר דומה. התחזית משודרת בחסות. החיים יפים בכפר שמריהו, נווה אביב, בית לאזרחים ותיקים, כוכבית 8447. לגור מול הים. רמי משווקת מגרשים ליזמים בנתניה ברובע יוקרה חדש, שירת הים. סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. וזהו, אנחנו סיימנו כל מהדורות השבת, וכתבות המגזין מחכות לכם בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, בטוויטר, בפייסבוק, וגם באתר וביישומון של כאן. מיד אחרינו, המרדף. נאחל לכם ערב טוב, שבוע טוב, להתראות.